היי גייז, מה קורה? אוקיי, סיפור אמיתי, צילמתי את הסרטון הזה כולו, ובסוף קלטתי שלמעשה לא צילמתי כלום. אז אני עושה את זה עוד פעם. אני אעשה את זה יותר טוב הפעם. אז מי שעוקבת אחריי ב-Behind the Backsheets, אני יודעת, הרבה זמן לא העליתי לשם סרטון, מבטיחה, אני אחזור מתישהו כשבא לי. לפני כמה שבועות, כן, העליתי לשם ולוג, ובמהלך הוולוג הראיתי לכם שעשיתי בעצם בדיקה של גנטיקה, זה מין בדיקת רוק כזו, שאני אשים פה עכשיו פוטאג' כזה שתוכלו לראות בדיוק איך עשיתי את זה. אני רק אגיד בתחילת הסרטון הזה, שהסרטון הזה הוא לא איזשהו שיתוף פעולה מסחרי עם החברה MyBio, שבעצם עשיתי איתם את הבדיקות האלה, אבל חשוב לציין שהם בעצם הציעו לי לנסות את השירות הזה בחינם, אז לא שילמתי על זה, אבל לא אמרתי שאני חייבת להמליץ, או לא התחייבתי לשום פרסום מסוים כאן ביוטיוב, אבל בגלל שכל כך כל כך נדהמתי מהדבר הזה, ולי בכל אופן זה היה נורא נורא מעניין, אמרתי שאני חייבת לשתף אתכם, זה תוכן באמת טוב בעיניי, ואני חייבת פשוט לשתף אתכם. אז אם מישהו במקרה הגיע בפעם הראשונה לערוץ, ערוץ שלי, שלום, נעים מאוד, אני אשלי, ובדרך כלל אני עושה תכנים שיותר קשורים לעולם של ביוטי ושל אופנה ושל הורות ודברים כאלה, אבל אני בעצם בשנה האחרונה, ממש בשיא הלימודים שלי עכשיו, אני לומדת תזונה טבעית הוליסטית, ואני גם עשיתי שינוי מאוד גדול בחיים שלי בזה שאני כבר מעל שנה וחצי, שנה וחצי פחות או יותר, אני קיטוגנית, ואני חייבת להגיד לכם את האמת, קצת הייתי סקפטית לגבי הדבר הזה, בגלל שאמרתי בטוח לא משנה מה הם יגידו ששומן זה רע וצריך לאכול הרבה דגנים וצריך לאכול הרבה פירות וירקות, דברים שבעיניים obvious שיגידו. זה ממש ממש מעניין אותי. אני יודעת שבאמת העולם עכשיו הולך יותר ויותר לעולמות של ה-customization או התאמה אישית, במיוחד לעולמות האלה של ספורט ותזונה, כי באמת כל אחד מאיתנו בנוי אחרת. מה שמתאים לי לאו דווקא מתאים לך והפוך. אני חושבת שהדבר שהכי טוב לבדוק כשאנחנו רוצים לדעת מה בריא לנו לאכול ומה הספורט שהכי מתאים לגוף שלנו, זה באמת להסתמך על הגנטיקה שלנו. מה יותר מזה? בן אדם יכול היום לדעת באמת מה הגנטיקה שהוא קיבל מאמא ואבא וסבא וסבתא, ולהגיד להם תודה או לא תודה במקרה שלי. הכינו לי את הספר הזה. כל מי שעושה את הבדיקה בעצם מקבל ספר מודפס, וכמו שאתם יכולים לראות זה ממש אישי עם השם שלי והכל. הם עושים את זה גם מלא מלא שפות. אני אישית ביקשתי שהספר שלי יהיה באנגלית, כי אני לומדת גם תזונה באנגלית, ולכן גם המונחים, זה שפת אם שלי, אז לי זה יותר נוח, אבל יש את זה כמובן גם בעברית. בוא נתחיל מההתחלה. מה שלא הפתיע אותי בכלל זה ש... לי יש גן מאוד מאוד ספציפי, ADIPOQ, נראה לי זה הגן הזה, שבעצם הגן הזה, תודה רבה אמא ואבא וסבא וסבתא שהורשתם לי את הגן הזה, הגן הזה אומר שהסיכוי שלי יותר גבוה שלאחר שאני אוריד במשקל כנראה שאני אחזיר את זה. זה לא אומר שבסופו של דבר אני אהיה גדולה או שמנה, לא, זה פשוט אומר שבעצם יש המלצות למה בן אדם עם הגן הזה צריך לאכול, או מומלץ שהוא יאכל, וכמובן שכתוב פה לשתות מים ולאכול כמה שיותר בירקות וכולי. מי שכותב את ההמלצות האלה זה בעצם תזונאים שעובדים יחד עם MyBio, ואפשר גם אחרי תהליך הזה של קבלת הספר אפשר גם לקבל יותר הכוונה ומידע מהתזונאים ששם. אבל מה שהכי הכי הכי מעניין אותי מכל הספר הזה, אני עכשיו מגיעה לזה, זה העניין הזה של השומן. אתם יודעים, תזונה קיטוגנית, אני אוכלת מלא מלא שומן, ואני יודעת ששומן זה דבר חשוב, ושומן רווי עוד יותר. נגיד שומן רווי לצורך העניין זה שומנים שמגיעים פחות או יותר מהחי. נגיד חלב אם הוא עשיר בשומן רווי, ולכן זה מאוד מאוד חשוב לתינוק, להתפתחות של המוח ושל הגוף ושל מערכת החיסונית וכל זה. אז לכולם למעשה זה בריא לאכול שומן רווי, ולכן גם יש לי באמת יש לי בעיה מאוד מאוד חמורה נגד הסימונים האלה של השומן רווי בכמות גבוהה על מאכלים מסוימים, אבל שוב, זה כבר משהו באמת לנושא אחר לגמרי. אני ספציפית עם הגנים שלי, לי יש תגובה נורמלית לחלוטין
לאכילה של שומן רווי, אין השפעה שלילית על הגוף שלי בכלל, ואתם יכולים שיש פה, יש כאן תמונה גדולה של סטייק, וזה מאוד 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 לא מפתיע אותי, זה מפתיע אותי שאני רואה את זה בספר, אבל זה לא מפתיע אותי שזה הגנטיקה שלי, כי בתור טבעונית לשעבר, חולה, חולה, עם חוסרים, עם כולסטרול, עם טרום סוכרת, עם הכל, מהרגע שבעצם שיניתי את התזונה שלי, וכן היום אני צורכת בשר, למרות שאידיאולוגית זה עדיין קצת קשה לי, אני פשוט רואה שהגוף שלי צריך את זה. בכל זאת יש כל מיני חומצות אמינו שאי אפשר לקבל מהצומח, ולכן שיניתי קצת את הגישה שלי לגבי צמחונות וטבעונות. יש פה שני נושאים שונים. יש כאילו את העניין האידיאולוגי, יש עניין של התנאים של החיות. אני חושבת שהתנאים בתעשייה המודרנית זה מזעזע, ואיך שבעצם מתייחסים לחיות, אני עדיין, האידיאולוגיה שלי לגבי זה לא השתנה, אבל כן המחשבה שלי למה אני צריכה לאכול כי זה מספק לי בריאות, באמת השתנה, כי חוויתי את זה על בשרי, מה שנקרא. No pun intended, אבל באמת הרגשתי את זה שכשאני עברתי לאכול בשר, איך הכל השתנה אצלי, ובאמת אפשר לראות על פי הגנטיקה שלי שאני צריכה לאכול את הדברים האלה. לגבי שומנים בלתי רבועים, אז כמובן יש פה גם חלוקה לחד ורב. בגדול אני אמורה לאכול את כל סוגי השומן שיש, חוץ מטרנס, שכמובן זה לא בריא לאף אחד. אז גרעינים וזרעים ואבוקדו ושמנים טובים וכו'. עכשיו משהו שלא הפתיע אותי, אבל הפתיע אותי לראות את זה פה, כי לא האמנתי שזה יהיה פה, אבל זה לא מפתיע אותי, כי על פי הגוף שלי אני ממש חווה את זה ומרגישה את זה. תראו פה, בגדול, באדום, כל מה שקשור לפחממות לא טוב לי. הגוף שלי לא מעכל את זה טוב, וזה לא מומלץ בכלל. ולכן התזונה, או כן, התזונה המומלצת עבורי ביותר, אתם יכולים לראות כתוב פה, low carb diet, שאני אוכל תזונה דלת פחמימות, שזה אומר דגים, בשרים, שמנים, גרעינים. הספר הזה ממש נכנס לעומק לכל כך הרבה דברים שונים, אני לא אשעמם אתכם בהכל, אבל כולסטרול, באמת גנטית, יש לי נטייה לכולסטרול, LDL, הכולסטרול הרע גבוה, טריגליצרידים, לגבי סוכר זה מפרט פה. אומגה 3 זה משהו שהפתיע אותי, אבל מבחינה גנטית אין לי בעיה עם מטאבוליזם של אומגה 3, ולכן כאילו נגיד יש פה בתמונה סלמון, באמת אני אוכלת לא מעט סלמון, אין לי בעיות עם אומגה 3, אז זה מעולה. אינסולין, רגישות, התנגדות, ויטמין B6, ויטמין B9, לצורך העניין B9 כתוב פה שבעצם אני נשאית של שני גנים טובים, שבעצם אומרים שיהיה לי יותר B9 באופן טבעי מלאנשים אחרים. זה מגניב, נגיד B6 ברמה ממוצעת, B12 ברמה ממוצעת, ויטמין D באופן נמוך יחסית לשאר אוכלוסייה, ולכן אני צריכה לדאוג לאכול מאכלים עם ויטמין D, שמש וכולי. זה מפרט פה באמת נטרן ואשלגן וצפיפות העצם וברזל, ובאמת לא מפתיע אותי לראות את הברזל בצבע אדום, כי כמו שאתם יודעים אני קיבלתי עירוי ברזל בהיריון, ובאמת יש לי נטייה לאנמיה. כתוב פה באמת על הנטיות הגנטיות שלי לטעמים, אז כמובן שירוק זה מתוק, לא מפתיע בכלל, אשלי, בכלל לא מפתיע. ההשפעה בגוף שלי על אלכוהול, אז נגיד אלכוהול לצורך העניין ירוק, לא כזה נורא בשבילי לשתות אלכוהול, לעומת קפאין, אז באמת מומלץ לצרוך עד קפה אחד ביום. לקטוז אצלי באדום, גלוטן בירוק, ולכן זה מאוד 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 מעניין. זה אפילו מפרט פה עניין של ניקוי רעלים מהגוף, ואנטי אוקסידנטים, ויטמין E, סלניום וכו'. ומה שנורא נורא מעניין זה העניין הזה גם של הספורט, אז זה מפרט גם את העניין של מבנה שריר בגוף, גן של שריפת שומן, שאצלי הוא ירוק, שזה אומר שיש לי גן לנטייה של שריפת שומנים, שזה מעולה יחד עם תזונה קיטוגנית כמובן, כי ככל ששומן הוא בעצם מקור האנרגיה שלי, וכשאני עושה צום לסירוגין אני נכנסת לשריפות שומן, אז אם יש לי גם ככה את הגן אז זה מעולה.
אבל תראו באדום, גם לא הפתיע אותי בכלל שבאמת יש לי נטייה לדלקות ולפציעות במהלך הספורט. היי, בעיות בברכיים, בעיות במפרקים, מקבלת דלקות בכתף כל פעם. אז בעצם גם פה יש המלצות למנוחה, למתיחות וכו' וכו'. סתם משהו שהיה לי מעניין זה שיש לי בעצם higher aerobic potential, אז לפי הגנים שלי אני יכולה להשיג את אותם תוצאות כמו מישהו אחר בבערך חצי מהזמן מבחינה אירובית, אז זה מדהים. וכתוב פה עוד על מינרלים וויטמינים וכולי, ובסוף בסוף בסוף יש גם מרוכז כל שם של כל גן ובעצם מה זה אומר. כמו שאמרתי, העולם הולך לשם וזה מדהים אותי שהיום יש לנו את הטכנולוגיה בעצם לבדוק את זה. ואני חושבת שלסיכום מכל החוויה הזאת שהייתה לי, אני למדתי שני דברים ש... הפתיעו אותי אבל לא הפתיעו אותי. הדבר הראשון ואני חושבת שהכי הכי הכי חשוב זה שאנחנו חייבים להקשיב לגוף שלנו, כי אם זה שאני עכשיו באמת מקשיבה לגוף שלי ורואה ומרגישה שטוב לי שומן ולא טוב לי פחמימה, זה לא מפתיע אותי לראות את זה פה שזה כתוב. זאת אומרת, אתם חייבים באמת באמת ללמוד להקשיב לגוף ולהבין מה טוב לו ומה לא טוב לו. שנים הלכתי ככה, אכלתי כי ככה אוכלים, ואכלתי שלוש, לפעמים שש פעמים ביום כי ככה אמרו לי לאכול כל שעתיים ארוחה קטנה ככה, ואף פעם לא באמת עצרתי רגע וחשתי מה באמת עובר עליי בגוף. והיום אני יכולה להגיד בדיעבד, כי ברגע שעברתי להרגיש טוב, אני יכולה להשוות את זה לתקופות שהרגשתי פחות טוב, ואני יכולה להגיד היום אני לא חולה כמו פעם. פעם הייתי על כל שטות, נהיית מקוררת, מצוננת, משתעלת. אין לי כאבי בטן כמו שהיו לי פעם. אין לי את האינוחות, את הנפיחות, את הגזים שהיה לי פעם. פעם פשוט חשבתי שכאילו זה ככה, זה כאילו הנורמה. עכשיו אני יכולה להגיד לכם עוד משהו מעניין, נגיד סתם לצורך העניין, בגלל שאני לא חווה את הדברים האלה בכלל, פתאום אם כן יש לי איזשהו כאב בטן, אני נשאר אומרת, רגע, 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 מה אכלתי היום שעשה לי את הכאב בטן? ואז אחרי כמה ימים, אם אני עוד פעם חשה כאב בטן, אני אומרת, רגע, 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 מה אכלתי היום? ואני יכולה ממש להצליב ולהבין. דבר שני, באמת שיש כאן אמת מאחורי הדבר הזה. זה לא חרטה. בהתחלה אמרתי לכם, הייתי נורא נורא סקפטית, אבל ברגע שזה באמת הראה לי גם את התוצאות שהתאימו לאיך שאני אוכלת ומה גורם לי להרגיש טוב, אמרתי, כנראה שיש בזה משהו. ושבאמת תזונה זה משהו כל כך כל כך אישי וכל כך כל כך אינדיבידואלי. אני רוצה באמת להכניס, אני אמרתי לכם את זה גם לערוץ שלי, הרבה יותר תכנים של תזונה, כי אני רוצה פשוט להעביר הלאה את המידע שאני לומדת. אני לא רוצה לשמור את המידע הזה לעצמי. It's like my calling, איך אומרים? זה כאילו התפקיד הבא, ייעוד הבא שלי בחיים, זה באמת לעזור לכולם לשפר את הבריאות שלהם דרך התזונה והספורט שלהם. ולכן אני באמת רוצה לשתף את כל המידע. אבל יחד עם זאת, אם יש משהו שלמדתי מהתהליך הזה, זה שזה מאוד מאוד חשוב שאני לא אבוא בהצהרות כלליות של כל אחד צריך לאכול ככה או ככה, כי באמת כל אחד הוא נורא נורא שונה. ואני חושבת שאם בהמשך הדרך, אחרי שאני כבר אהיה מוסמכת בתור תזונאית וכל הדברים האלה, אם יום אחד באמת אני אתחיל לטפל באנשים, אני חושבת שזה משהו שישאר איתי, ש... קודם כל צריך לשאול את האנשים שיהיו מולי מה עושה להם להרגיש טוב, מה גורם להם לנפיחות, כאבי בטן, אינוחות וכולי, ורק ככה אפשר באמת לבנות תפריט כמו שצריך. כי להגיד למישהו לאכול משהו מבלי להתייחס למה שגורם לו לנפיחות, כאבי בטן, הרגשות לא טובות, זה כאילו בעיניי לא רלוונטי. ולכן באמת הייתי ממליצה, אם זה משהו שבאמת בתקציב שלכם, או משהו שמעניין אתכם, או אם אתם סובלים ואתם לא יודעים למה, יכול להיות שבדיקה גנטית זה משהו שיעזור לכם להבין מה מומלץ לכם ומה פחות. אז זהו, אני מקווה מאוד שזה היה לכם מעניין. שוב, אמרתי לכם, לי זה היה מאוד מאוד מעניין ולכן רציתי לשתף. כל המידע יהיה למטה בקופסת המידע, ושיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!